הגעתי לדוקטור פזית שקט באמצעות פייסבוק, לאחר שהיו בעיות גדולות בקפיצות בלחץ דם, הרגשה כללית לא טובה, בעיות בכאבי בטן וכאבי רגליים. אחרי ביקור אחד קיבלתי כמה המלצות שהיו לי בהתחלה מאוד קשות, אבל בעת ברירה עשיתי אותם, בעיקר ענייני תזונה, ואחרי 3 חודשים, אפילו יותר מהר, התחלתי להרגיש שינויים, שהיום, באחרי 3 חודשים, אני יכול לסכם שלחץ דם השתפר בהרבה, כי שלחץ דם היה מגיע לי ל-200, היום מגיע בסביבות 130-140, לפעמים יורד, לפעמים עולה, אבל בדרך כלל זה די יציב, וגם הדופק סדיר, וגם למרות שהדופק היה לי תמיד מאוד מאוד נמוך, אני הפסקתי לקחת קרדיולוג בהמלצתה, והדופק הגיע לי עכשיו בסביבות 75-80, והוא מסודר. בנוסף לזה, בעיות של כאבי בטן שהיו לי כל הזמן, במצב עכשיו הרבה יותר טוב. הייתי לוקח כל מיני כדורים למשלשלים נגד עצירות, והכל, וכרגע המצב הרבה יותר טוב, ולעיתים יותר נדירות יש לי בעיות. אני גם הורדתי הרבה מתרופות, תרופות נגד לחץ דם, מה שלא הייתי לוקח פעמיים ביום, עכשיו הייתי לוקח אותם רק פעם אחת ביום, באמצע היום, ולא לא פעמיים, ולחץ דם בצורה כזאת יותר התאזן, כי קודם תמיד היה לחץ דם נמוך בבוקר וגבוה מאוד אחרי צהריים. כרגע לוקח רק אחרי צהריים את הכדורים, והלחץ דם התאזן, יש לי כל היום פחות או יותר אותו דבר. אז אני חושב שהטיפול הזה כדאי לנסות אותו, וכדאי לעבור אותו, למרות כל הקשיים בו, כי הוא בסופו של דבר עוזר, ואני מקווה שזה ככה יישאר גם לתקופה ארוכה.